נתקרא בעל שם טוב, ובעל שם טוב נפרד ממנו, איך שהוא נפרד ממנו התחיל לבכות. בעל שם טוב, בכי לא סתם יוצא לאדם, או משמחה, או שהאלוה רוצה לידע אותו איזה משהו. אמרו לו מן השמיים, האדם הזה, הילדה שלו היא צריכה להיות אשתך. אז תפתח את הלב לידו. אחרי שבועיים, החסיד הזה אפרים, עם עוד מישהו, היה להם משפט. משהו בדברים שאדם בר דעת גדול יכול להבין בהם. אז אמר לו לחברם אפרים הזה, יש אצלנו מלמד תינוקות, זה היה פשוט מלמד תינוקות, נלך אליו, אחרי שלפסוק לעשה. ניסה עליו בעל שם טוב, עליו שלום, אמרו לו מן השמיים, אז הוא גילה נכון ופתח את הלב שלו. אפרים הזה נתפק לחוי אבהריו. הוא אמר, יא רבי, הלוואי שהבן אדם הזה יהיה חתן של ילדה שלי. אלו ילדה קראו לה רחל לאה, וילד, אברהם גרשון מגיטו. שני ילדים היו לו. והוא דיבר עם הבעל שם טוב, אמר לו, תראה, יש לי ילדה, קוראים לה כך וכך, אני רוצה שאתה תהיה חתן שלי. אמר לו, אני מאמין לך, אבל תכתוב לי את זה. אמר לי אברהם, בסדר גוף, הרסתי את ביתי לישראל בן שרה. ורבי אפרים הזה נפטר. משל הבעל שם טוב שמע את זה, אמר עכשיו איך אני... הוא הלך לעיר עכו, פירושו הגר אח שלה, רבי אברהם גרשון גיטו, הוא היה צדיק נורא מאוד. אבל היה לו תפקיד מן השמיים להיות בעל מחלוקת. חסידות חבר'ה יקרים, בן פולת איזה פניכם. אתם מתאים אוזן ושומעים, ואומרים, כל הקהלים, נוסעים לאומה, נותנים בשבת, טובים במקוואות, במעיינות, כל הזדמנות שיש לכם ולנו מתאים אוזן. זה חסידות, בעולם החסידות זה מקפיץ אותך מעל כל התורה, נביאים וכתובים שקדמו לכם ולנו, זה עולם חסידות. אז לא נתפלו שאנשים מהר מקבלים סעד רוחני מהר, בצורה מהירה וקלינה. למה? אצל אין מי שיכול לכלכל אותנו, רק האלוהים בכבודו בעצמו. אז ישראל הבעל שם טוב הלך, מישהו נכנס לבית של רבי הגר לפני קיצור, רצה לנו את המכתב ברוסים, הוא חשוב אותו עני, הוא נתן לו צדקה. אמר לו, אדוני, תודה רבה על הצדקה, אבל יש לי מכתב פה מאביך. הילדה יצאה מהכניסה לבעל שם טוב, ראה אותה, נסתעזע. הייתה לה תמימות נורא מהיום. זה בדיוק היה מתאים לבעל שם טוב. בעל שם טוב היה משהו חסיד גבוה מרומים. צריך אישה שתהיה תואמת לו. והיא שמעת את הדו-שיח בין רבי אברהם גרשון מקיטרו ולישראל לבעל שם טוב. הוא הראה לו תחתיו זה, והוא ירדה כלל שלו. אז הוא לקח את אחותו לצד ונתן על מוסר. אמר לה, תראי איך הוא נראה, עם הארץ, הוא לא יודע כלום. היא לא אמרה לה, אבל היא אמרה לו בתמימות, היא הייתה אישה תמימה. אם אבא כתוב, זו החתימה שלו, שהוא הרס אותי לישראל בן שרה, אז אני תמימה. שאלה בעל שם טוב הכניס אותה 2 דקות, אמר לה, צודקת. אך שלך אין לו עיניים לראות את מה שראו עינייך. היא הייתה תמימה. והרבה אברהם כתוב, לא הסכימה חתונה. הגברת שלו, רחל לאה, היא עזרה לו נורא והיום. תואמת איתו בחסידות, 2 ילדים הוא אכל להביא לעולם. צבי הירש וילדה עדל, בעולם והיום. והוא, ישראל הבעל שם טוב, עשה מאמצים גדולים. לבוא לארץ ישראל. בארץ ישראל הוא אמר, אם אני בא לפה, אני לא מכנה את הרע. אין יהודי בעולם שלו יגידו, יראו תשובה, כמו שהיום. יראו תשובה זה משהו קורע את הלבבות. תעשה מה שאתה רוצה. אתה תעשה מה שאתה... אין, היום איפה אנשים מתוך מסיבות, מתוך זה חוזרים בתשובה, זה היהודים. זה לבעל שם טוב זה רוצה לפעול בחייו, ואמרו לו המתן. המתן זה לא נתנו לו, כי ידעו שהבעל שם טוב בשבילו הם נורא מאוד עם כל ארץ ישראל, אין לו הרבה איזה, מבער. וכזאת ברוך לא רצה. באיראן תדעו לכם, תשמעו, תפתחו את הלב, תאזינו. לבער את הרע זה לא טוב. לתת אפשרות לבחור לאדם. יש לך אפשרות לתת בית שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יש לך אפשרות לטבול במקווה. אלוהים יש בן אדם שקשה לו לעשות לצורך. זה אני. תעזור לי. להם עליי. תפילה קצרה. אני רוצה להיות יהודי. אני רוצה לנסוע לאומה.
אני רוצה לנסוע לצדיקים. העולם מלא אהבה. תן לי להרגיש את זה. תגיד איזה דקה, 2. אני עושה את זה. אני מעביר את זה לאחרים. אני לא מתעסק איתה יותר. אם אתה אומר לבן אדם, מפריע אותו לכתובת, הוא לא ישאל אותך שום שאלה. אתמול אישה, אחת. אחרי אחד ראש גידול שמרדכי שלום. אז הוא בעלה, הוא חבר שלי טוב. באמת כאן עכשיו, תספר עליך חבר ככה. אני בחתונה, הוא עושה תרגיל מצוין מאוד. אחרי החתונה, אני יודע, מתאספים עליי, רוצה ברכה, ברכה. אתה רוצה ברכה? תבוא איתי בחוץ. אני לוקח איתי איזה עדר של איזה 30-40 איש, לפעמים 50 איש. ואני אומר לכולם בחוץ, ואני לא בורא עליהם. גברת, תגידי מה את רוצה? הילד שלי מעשן גרץ מהבוקר עד הערב. אז אני אמרתי לה, לבריאות שיהיה לו. אל תפחדי. אם את תפחדי, תפילי אותו. אם את תעודדי את עצמך ותגידי, זה מה שהילד שלי צריך לעבור, הדמעות שלך גברת, תיתנו לו להבין שיש שינוי בעולם וישתף אותו. אל תפחדי. אני אמרתי לאבא שלי, היה מחזק אותי במילים יפות. אמא, הייתה כמה לכבודי, כל לא עשינו צרות. אבל הם הסתכלו עלינו בעין טובה. היא בכתה, היא אמרת לי תודה. אז אתם גם תזהרו על הילדים שלכם. לא להגיד להם מילה כואבת. אתה ילד שלי, אני אשרף עליך. מה שאתה עושה, אני אוהב אותך. אז הוא יתבייש מהשם. תגידו להם מילים טובות. אנחנו חוזרים בתשובה, לא לחכות את הדתיים, חס ושלום. לא שבדת אין, בדת יש דינים, יש גבורות, יש צדיקים, לא מבינים בכלל מה זה חוזר בתשובה. תודה להשם, אני אומר לקדוש ברוך הוא יום, תודה רבה שנתן לי אוזניים קשובות. ואנשים מסתכלים עליי ככה בעיניים, יורד דיבורים, אני אחרי זה אומר, אני הפלת עלי דיבורים כאלה, זה לא אני. נתת לי את הלב, אלוהים נותן לכם התעסקות וגם לי. היא אומרת לי, תודה רבה, גם בעלה, מאיפה לך העצה הזאת? אמרתי לו, אני בא מהן ב-12 שנים, באומן, חיזקתי בן אדם. אמר לי, מה אני אעשה? אני כל הזמן בא, בוכה. נו, ב-12 שנה אני בוכה כל שנה בציון שנה בנעמן, ואני עוד יותר יורד שנה הבאה. עוד יותר יורד. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך טוב, ממה אתה סובל? יש הרבה חשאים באומן, תזהרו, לגנוב. אמרתי לו, אתה איפה גדלת? בבית של הבעל שם טוב, ראית דברים, ראית סמים, ראית מסיבות. אל תבכה לצאת מהסמים. תגיד אלוהים, זה מה שרציתי, זה מה שראיתי. חזק את עצמך, תשתף שם שמיים בצערך. זהו, זה מה שאמרתי לו. הוא קפץ עליי. אמרתי לו, הוא אמר לי, אף פעם לא חשבתי שאני יכול לדבר ככה עם השם. אמרתי לו, זה הטעות שטועים. חוזר בתשובה, הוא צריך להגיד את האמת שלו להשם. אם יש בן אדם שקשור לשמור שבת, זה אני. עזור לי. אז הוא נותן את הלב שלך לאלוהים. אם יש בן אדם שקשור לשמור את עצמו מהסור מרע, זה אני. אז ככה אנחנו שתפים שמיים. זהו, אחרי 3 שנים אומר לי, סבא גני נקי. לא בהדיפה. אם בן אדם נצל לרדוף אחרי האיסורים שלו, מעט. נקי, גרס רפואי נתנו לי. גם את זה נתתי להשם. עשינו כמה גדול מעלה לשתף את אלוהים איתנו. אז אל תפחדו מעולם הדת והדינים שכתובים בספרים. תהיו אמיצים, גם אני איתכם. אז נתחזק ונוריד רחמים, שהצדיקים יגידו אלוהים, אין רחמים כאלה. אלוהים ירחם עלינו, על הצעירות שלנו, על הבנים שלנו, על האנשים שרוצים, אבל בכל שניים, אז צריך להיות 100% עם השם. זו הטעות שלכם. קצת, יא וולדי. ילד קטן, הוא נולד, אמא לא אומרת לו. הילד שלי, אני אוהבת אותך, תגיד על מה, אם אני אקרא אותו. יתחכה אחרי יונק של דהימי, עוד ליטוף, אחדות נהיים אדומים, 6 חודשים, שנה, הוא לא פותח את המקר לבד. ילד יודע שיש מי שמשגיח עליו. אלוהים משגיח עלינו. בשביל להגיד את השגיחה הזאתי, חברים יקרים, אל תעשו הרבה. אחד אמר לי, סבא, אני רוצה ששבח לי. שתיקון הכלל יעזור לי. אמרתי לו, אני נשבע לך שיהיה לך טוב. ככה אני... אתה לא מפחד להישבע? אני נשבע לך בשם השם שיהיה לך טוב. ונהיה לו טוב. כי אם אתה אומר לבן אדם יהיה לך טוב, אז הוא מאמין בטיפולים שלך. אז לא לפחד, חבר'ה, פעמים אנשים שומעים בדת, הרבה דברים קשים.